רב סמל בכיר דני קסהון בייניסיין נהרג במבצע צוק איתן במהלך אירוע חדירת מחבלים ממנהרה סמוכה לקיבוץ ניר עם. השאיר אחריו אלמנה ושלושה ילדים. ביתו הרביעית נולדה 10 ימים לאחר שנהרג, בן 39 בנופלו. אבא שלנו נפטר למעשה אחרי שאחי הקטן נולד. ודני קסהון ידע לשחק למעשה את התפקיד המרכזי במשפחה. ልጁ ደስ የሚል ልጅ ነበር። ካሳ ያልኩትም የእሱ ትልቅ ሙታቤ ነው። ካሳ ሰጠ ያልኩት ልጁን በአስቀይም ያስደስት ልጅ ነበር በላት። בשבילי הוא היה חבר, אח, אבא, הכל. אבא שאהב את הילדים, אהב ליהנות איתם, אהב לצאת איתם. הוא רצה שיתחנכו, שיגיעו להישגים טובים. ממש הוא אהב אותם. הוא אהב את המדינה, אהב את העבודה שלו. ምን አደርገዋለሁ? ወዶ የገባበት ነው። ወዶ ሊሞት ይድን የገባበት ነው። למרות שהוא היה על הקו, על הגבול, כל יום ובכל רגע יכל לחטוף כדור, סתם מצלף כזה או אחר, לא משנה. אבל אף פעם לא תיארנו אף פעם לא האמנו שיגיע הרגע הזה, ופתאום הוא ילך סופית לעולמו. 22 שנה שהוא שם, נתן את כולו. הילדים, אני סיפרתי להם. אני נכנסתי בחדר וסיפרתי להם שאין אותו. אבל אני סיפרתי להם. אני חולם, אני רואה אותו, כאילו, הוא איתי והוא ככה נעלם. כי הוא לא פה. משאיר אותי בדרך. הוא אומר לי, תמצא את הדרך לבד. שתי הגדולים הם יודעים שזהו, כאילו, שהוא לא יחזור. והם יודעים שאין אותו. והם מזכירים אותו בלי סוף. אבא עשה ככה, אבא שיחק איתנו ככה, אבא נתן לנו תרגילים ככה. כואב. אבל מה לעשות, זה הגורל. ልጆቹ ትክ ሆነው የሚያስደስቱ ትክ የሚሆኑ እንዲያገሩ ደማቸውን ከስክሰው ደማቸውን አፍሰው ያቀኑት ሀገር አይደል? እኛ እንዲህ ያለ አልመሰልንም ነበር በኢትዮጵያ ስንመጣ። זה בדיוק הדרך שבה חונכנו. זה הדרך שבה אנחנו חיים. גם בכאב וגם בשמחה. אנחנו ישראלים ואנחנו שותפים. זו המכה. זה המחיר שאנחנו שילמנו. קשה להשלים עם זה. ከንቱ ስራ ልጄም አወያለም ይቅር ብዬ ያሳደግኩህን ኧረ ምን ታደርግልኝ ነው? ዝም ብዬ እኮ ነው የምለፋ እንዳላገኝህ ልጄም። ልጄ ቅልጥሜን ሰበርከው እስክከተልህ ድረስ